כשהגעתי לפה ממש הופתעתי. הפנימייה הזאת נותנת לי כל מה שאני צריך, ופשוט כיף לי ללמוד פה. יש כאן הרבה דברים כיפים, אף פעם לא משעמם פה. כפר הנוער בן יקר זה הבית השני שלי. אני מרגיש שטוב לי פה, שאני מתבגר פה לאט לאט יותר טוב. הרבה כיף, חברים, הרבה עוזרים לך, ומקום שאוהבים את הילדים. נקשרתי למקום. קוראים לי אוריאל אלבד, אני בן 16 וחצי, אני עולה לכיתה י"א. בכנסת זה בית השם, זה מקום מאוד קדוש עבורי ועבור הרבה ילדים פה. כל הילדים פה. תמיד כשאני רוצה להצליח במבחן או משהו, אז אני מתפלל יותר טוב בשביל שיהיה לי... שאני יודע שזה עוזר, זה עוזר לי. קוראים לי בנימין, אני גר בירושלים ואני עכשיו כיתה ט'. כשהגעתי לפה ממש הופתעתי. מתחילת שנה, כשהייתי פה בכיתה ז', אז השתלבתי למשק חיים. אני אוהב את הסוסים כי אני אוהב לטפל בהם, ואני אוהב לבוא כל בוקר ולהאכיל אותם. כשבאתי לפה לא ידעתי שום דבר, פחדתי אפילו לגעת בסוס. השנה קיבלתי מצטיין משק, אז לכן עוד כמה ימים אני אצא לרכיבה מחוץ לכפר לים. קוראים לי נתן ואני גר בבת ים, עולה לכיתה י'. אני אוהב את המשק ואת החיות, מתחבר אליהם. כאילו, אני מדבר איתם. כל בוקר שאני עצבני או משהו כזה, אני בא לפה, נרגע. אני מתחבר הרבה לסוסים, ואני אחראי על סוס. כשאני אסיים את הלימודים ואת הצבא, החלום שלי זה להקים חוות סוסים שלי. שמי רועי, אני לומד בכיתה ז', הגעתי לבן יקיר בירושלים. החוג שאני הכי אוהב, לצאת לאופניים, כי יש לנו באופניים הרבה אטרקציות ולצאת לכל מיני טיולים, ספורט ואתגרים, כי גם לפעמים אנחנו יוצאים ביום שישי לפנות בוקר ועושים טיולים ארוכים וכיפים. מגיע לסדנת קרמיקה כי זה מאוד מרגיע אותי, ותמיד שנגיד יש לי יום מבאס או משהו כזה, אז אני בא לפה והכל משתנה. המקום הכי מיוחד בפנימיה זה הקבוצה, כי שם אני מרגיש הכי טוב, זה כמו בבית שם. אתה ישן עם חברים בחדר, אתה צוחק איתם. יש לך מועדון, אתה יכול לראות שם טלוויזיה, כמו בבית. אני שלומי, אני גר בדימונה, אני כיתה ח'. כל זמן שאתה כאן, אז אתה מרגיש כאילו כל שניה שאתה מתקדם. אני באתי לכאן מרצוני כי שמעתי גם שהמקום הזה יכול לעזור לי. ובאמת אני מרגיש שאני כאן מצליח, גם בלימודים. נותנים לך כאילו הזדמנות להצליח, אתה מרגיש את זה. כל הזמן אני מרגיש שאני מתקדם כאן. שאני יותר מצליח, אני מצליח. לי היה מאוד קשה לעזוב את הבית. באתי לפה, בשבוע הראשון ראיתי שיש פה כיתות קטנות של הכי הרבה 20 תלמידים, והמורה מעניק לילדים יחס אישי, וזה עוזר, זה תומך. נותנים לך פה גם שעות אחרי הלימודים, מלמדים אותך ועוזרים לך, ועושים הכל בשביל שתהיה אזרח טוב ותצליח בחיים האמיתיים. אני מרגיש שאני יכול לפתח את הכישרונות שלי כאן. אני רוצה לעשות י"ג-י"ד הנדסאי, ואחרי זה התמחות בצבא, ואחרי זה להיות מהנדס. אם אתה מתלבט אם לבוא לפה או לא, אז תדע שפה אתה מתחיל את החיים.